כרמלוש היקרה, הבנו שאת חוגגת בת מצווה, אז אני וענבל מאחלות לך הרבה מזל טוב, הגעת לגיל הבגרות. אנחנו מאחלות לך שתמשיכי לשחק אותה בגדול כמו שאת יודעת. שתזכי לאושר ולבריאות ושמחה והמון המון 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 חברים. המון הצלחה בלימודים וכמובן עם הבנים. אז הרבה אושר ושמחה, אנחנו מאחלות לך ואוהבות אותך מאוד. לילדה המקסימה שלי, כרמל, קיבלתי אותך לפני 6 שנים בערך, ילדה מדהימה, מקסימה. ילדה עם נתינה שאי אפשר לתאר במילים. המעט שאני אוכל לתאר זה הקסקס. אז אני אאחל לך המון הצלחות, בריאות, אושר. שלום, שלום, אני קוראים לי ציפורה. אני כבר בפנסיה, אבל אני עוד, כן, הידיים עוד זוכרות את העבודה. כן, רציתי לשאול אותך, את זוכרת את הלידה של כרמל? כרמל? בבית חולים כרמל? כרמל אסטרוגו, הילדה. ילדה, זאתי שנולדה עם עיניים כחולות, בוודאי, אני זוכר, איזה התרגשות. כן, תוכלי לספר לנו על החוויה, על הלידה? זו הייתה חוויה גדולה. אנחנו היינו צריכים לעבוד הרבה שעות. אני ממש מתרגשת, סליחה, את ממש מזכירה לי. זו הייתה חוויה מיוחדת במינה, אני זוכרת. זו הייתה ילדה מאוד מאוד מיוחדת. לא רצתה לבוא, לא רצתה לצאת. קראנו לאחים וקראנו לאחיות, קראנו להקת אחים ואחיות ולדודים. לא הצלחנו, זו הייתה אבל חוויה מאוד מאוד מלמדת. רגע, ברשותך, אני אפטר מזה, זה ממש מפריע לי פה לסדר את ה... כן, אז ספרי לנו על איך הייתה הלידה, מה היה שם? זה היה ארוך וקשה, זה לקח 15 שעות לפחות. ניסינו ואמרנו לה לאמא שלה, איך קראו אותה? יעל, תעשי פוף ופוף, וכל פעם שעשתה פוף אנחנו קפצנו ודחפה, ואז היו לה, איך קוראים לזה? כבר שכחתי הצירים? בדיוק, היה לה ציר וצירה וצירעה, והיה עוד ציר וכל פעם, 12 שעות היה לה ציר, כל פעם היה ציר, הבאנו מכשירים לעזור להם בציר. היה קשה מאוד. בהתחלה הבאנו לה את הפטיש, החלטנו שאנחנו נעזור לה להוציא את הילודה עם פטיש, נתנו לה בברך הימנית ובברך השמאלית, והברכיים התרוממו, יש לה רפלקסים טובים לאמא, אבל שום דבר לא עזר, הילדה לא נבהלה, לא יצא, נתנו לאמא במרפק ובמרפק השני. אז זה לא עזר. לא, באמת מה, אנחנו קצבים, זה לא עזר, אנחנו החלטנו לעשות כלים נוספים, שאנחנו במחילה, החלטנו להביא כלים כבדים, אמרנו, תקראי, זה עושה חורים אני כבר לא זוכר באמת, אבל היולדת נבהלה מאוד, ואמרה לנו, אני מצטערת, אפילו בעלי לא יודע לשים זה, אתם באמת נבהלה מאוד, והחלטנו לעשות בדרכים היותר מקובלות, ולוותר על המכשירים האלה. אז במה השתמשתם? אז הדבר הכי יעיל, זה היה זה. זה מה שקוראים אותו פומפה. החלטנו לתפוס את כרמל ולמשוך, אבל הילדה סירבה. זה היה מאוד טריוויאלי, אבל אנחנו בזמנו זה היה מאוד חדשני, המכשיר הזה. משכנו. אז זה עזר. לא! לא? ילדה חזקה הייתה, לא רצתה, קראנו לדודים ולדודות ולאחים ואחיות ועשינו התייעצות, בסוף אמרנו אין ברירה, אנחנו נפתח ונוציא את הילדה, בסוף יצאה איזו ילדה יפה, עם עיניים כחולות, הייתה ככה קטנה, אפילו בחתה קצת, אבל איך שיצאה עשתה לנו ככה, אמרתי וואי, הילדה הזאת, איך קוראים לו? ברוסנית הבת, היא עושה קראטה, איך שהיא נולדה, אני בטוחה שהיום היא עושה קראטה. כן. אוי לכל מי שיעז להתקרב אליה. כן, ציפורה, רציתי לספר לך, יש לה בת מצווה, את רוצה לאחל לה משהו? בוודאי, שתגדל ותהיה ילדה טובה, היא בטח ילדה חכמה ושובבה, אבל לא נורא, זה החנניות שלה, אני בטח כבר שהיא לא דרה עליה שהיא תהיה חננית,
היא מאוד חננית ומחוננת. כרמל היקרה, הגעת למצוות, אחרי שנים שאת מתאמנת אצלי, אני רוצה לברך אותך בכל האושר והשפע והבריאות והנחת שיש בעולם. את ילדה מיוחדת ומקסימה, מלווה אותי כבר הרבה שנים ואני אותך, אז אני מאחל לך המון מזל טוב, אני מקווה שתהיי מאושרת, שזה הכי חשוב בחיים, רק להיות מאושרת, כל השאר פחות חשוב. זהו, נתראה באימון. שלום, מה שמך? בוריס. שלום בוריס, אתה זוכר את כרמל סטרוגו? למה? אתה היית שומר בפעוטון שלה. בוודאי, אני שמר הרבה שנים. שוב, בוודאי זוכר ילדה עם עיניים ככה בצבע כחול. מתי אני שמר בגן, ילדה הזו שהוא אוהב מאוד. עשה הרבה צרות לבוריס, כרמל. מה היא עשתה? אני נזכור, הרבה צרות. פעם בוריס היה בכניסה לגן, הייתי צריך ללכת לשירותים, הייתי לוחץ, יש לוחץ, אז אני אמר לכרמל, נו כרמל, ילדה טוב, תגידי בגננת, בוריס הלך לעשות, אז היא אמרה, לא בוריס, אתה לא הולך, אז אמרתי, למה, ילדה טוב, בוריס חייב ללכת, היא אמרה, לא בוריס, בן כמה אתה? אז אמרתי, בוריס כבר בן 70, אז היא אמרה, נו בוריס, בן 70 כבר עשית מספיק פיפי בחיים, אתה לא צריך יותר פיפי, אתה מבין ילדה כזה קטן? זה עושה ככה צחוק מבוריס. מה אתה רוצה לאחל על הבת מצווה? בוריס הגיע להיות שר חוץ, תראו כמה שנהיה בוריס משומר בגן להיות שר חוץ. תראה, רק במדינת ישראל אפשר להגיע להיות שר חוץ. לא חשוב, גם כרמל סטרוגו יכולה. אם בוריס יכול, גם כרמל יכולה. הצביעו כרמל. ככה, כרמל, ככה. Hola, familia Strugo de Israel, acá, la familia Strugo de acá de Argentina. Hola Carmel, espero que estén todos bien, que le estén pasando muy bien. Nosotros desde acá, desde Argentina, queríamos mandarle un mensaje de felicidad, de amor, de paz sobre todo, en este día tan especial para vos y para toda la familia. En este día que tenés tu bar mitzvah, queríamos estar presentes, aunque más no sea a través de este video. Nos hubiera encantado estar allá, pero estamos desde nuestro corazón, sabes que estamos siempre cerca de ustedes. También queríamos decirles de que nuestra casa está abierta para que vengan cuando quieran a visitarnos. Bueno, eso, queríamos estar presentes, aunque no sea, más no sea por este video. Más del todo. Hola Carmel, te quería mandar muchas felicidades de acá de Argentina, muchos besos, muchos abrazos, espero que te estén pasando re bien y nada, te deseo lo mejor, espero que seas muy feliz y que nos podamos ver pronto y que nos veamos acá algún día, que puedan venir a conocer. Acá mi casa está abierta para cuando quieran venir y nada, los extraño mucho y los quiero. Espero que estén todos bien. Los queremos mucho, les deseamos mucha felicidad. Mazel tov. מה, לכרמל יש בת מצווש? איך גדלת בלי ששמנו לב? איזה שכנה טובה את. לא מתלוננת כשאני נובחת בלילה. שמחה כשאני מביאה לכם לדשא קופסאות טונה וקוטג'. אוהבת כשאני מגיעה עם חברים לדשא שלכם. ואפילו לא כועסת כשאני משאירה לכם מתנות חומות למזכרת. דרך אגב, הדשא שלכם נראה גרוע משנה לשנה. אתם לא משקיעים אותו בקיץ. מצטערת שלא יכולתי לבוא, אבל אני שולחת ברכה. מאחלת לך שיביאו לך המון עצמות למסיבה. שיהיה לך מסיבה שמחה ושתתמכו אחד על השני בלי הפסקה. ניפגש בגנר על המדרכה, ותעשו כבר משהו עם הקומפוסטר שלכם. הרי עכשיו נדבק לי לפרווה. מזל טוב והרבה אהבה. מה? לכרמל יש בת מצווש?
איך גדלת בלי ששמנו לב? איזה שכנה טובה את. לא מתלוננת שאני נובחת בלילה. ביי זוי. היא אחת הנינות הכי חמודות שיש לי, ואני אוהבת אותה מאוד, ואוהבת ללמד אותה לצפור במכונת תפירה ועוד דברים דומים. ואף נהיה ידידים גדולים. ואני מקווה שהיא תפתח בזריזות כזאת, כמו שבמשך השנים אני הצלחתי לפתח. ושל כולנו נאהב אותה, כי היא מאוד חמודה ועליזה. לילה אל הבית, עכשיו מגיעים אלפי חלומות, מחכים בפתח הדלת, לאט מתקדמים, עומדים בשורות. יש אחד שמביט לשמיים, יש אחד מסתכל לאחור, בתפילה הוא פותח ידיים, ואולי זה הזמן שלך לבחור, זה הזמן שלך לבחור. השירים שכל כך אהבת ממלאים את ראשך, זאת הדרך שלך. שבילים עמוסי מנגינות מובילים לביתך, זאת הדרך שלך. כל מה שלא העז, כל מה שמזמן כבר ידעת, בליבך עוד מונח, זאת הדרך שלך, זאת הדרך